כשהחלטנו להקים את אליסיום TLV, ידענו שאנחנו הולכים לשבור את כל הכללים. נולדתי בצפון להורים ש30 שנה משלמים מחירים אדירים למען הנכים בישראל. ולמרות זאת, לא הבנתי איזה מחירים אדירים אני אשלם שלפני 5 שנים החלטנו להקים את מרכז השיקום GRC בכרמיאל. וזאת הסיבה שגם רציתי לעזוב. אבל 7 באוקטובר שינה את הכל. אזרחים שנטבחים, לוחמים שמסכנים את הגוף והנפש, ועם ישראל שמתגלה במלוא הדרו. לא יכולתי לשבת בצד. הבנתי שהגיעה השעה שלי לגייס את כל היכולות שלי והאנשים שאיתי ולהביא את הבשורה הטיפולית מהגדולות שהיו כאן. והתחלנו לעבוד על אליסיום TLV. מרכז ראשון מסוגו בישראל עם מומחי גוף ונפש, מכשור מהמתקדמים בעולם, ובלי להשאיר פצועים מאחור.